משהו אקטואלי שנוגע לימים הללו, ככה שאנחנו לפני חג השבועות, נושא שנקרא שמאל דוחה וימין מקרבת. אתם יודעים, תמיד בן אדם צריך להשתמש בשני הידיים, גם ביד ימין וגם ביד שמאל. אי אפשר להשתמש רק ביד ימין, אתם מסכימים איתי? אי אפשר להשתמש ביד ימין. יד שמאל שמו לך אותה ליופי, צריך גם את השמאל. צריך את השמאל, צריך את הימין. הימין, רבותיי, זה הימין של הקירוב, של האהבה. שמאל, ידוע לכולם ששמאל זה דינים וימין זה רחמים. צריך להשתמש בשניהם. הימין היא המקרבת, מדויק בדברי חז"ל שדווקא בימין מקרבים, ולמה? כי רוב המעשים שלנו נעשים ביד ימין. אז צריך הרבה אהבה, ובשמאל עושים קצת פעולות, אז מה שנקרא השמאל המכה, או השמאל המאיימת, צריך להיות בשמאל, בקטנה. לא בהרבה, אלא בקצת. אבל צריכים לדעת שחייבים את שניהם, גם את המקל וגם את הגזר. לא ייתכן ילד שיגדל בלי שני הדברים הללו. או אפילו אדם גדול. זה מה שנקרא בדחילו ורחימו. דחילו זה פחד, רחימו זה אהבה. צריך גם פחד, גם שיהיה לאדם יראת שמיים, וגם אהבת השם. ושניהם משלימות האחד את השנייה. בעל התניא קורא לזה, מה זה קורא לזה? הוא מביא זוהר. הזוהר הקדוש אומר, שני הדברים הללו, יראה ואהבה, אין הותרי גדפין. זה שתי כנפיים. ראיתם פעם יונה יכולה לעוף עם כנף אחד? לא יכולה. היא תעוף ככה. לא יכולה. תעוף לי שם. מה זה? זה יונה בסטולה. צריכה שתי כנפיים עם שתי עמודים. אומר הזוהר הקדוש, דע לך, מי שאין לו שני כנפיים, גם יראה וגם אהבה, הוא לא יכול לעלות למעלה. מה שמעלה את האדם לגובה, זה דווקא שני הדברים. גם שמאל דוחה וגם הימין מקרבת. גם היראה וגם האהבה. יראה בלי אהבה, חסר. אדם עובד כשבור רק מפחד. אהבה בלי יראה, גם נורא והיום. מה, אתה לא, אין לך יראה מהקדוש ברוך הוא? אמנם סוגי יראה יש גם כן, כמה סוגי יראה? יש יראת העונש, יראת חטא, יראת הרוממות. יראת חטא זה יראה גדולה מכולם. אוקיי, אבל עדיין צריכים אנחנו את שני הדברים, גם את השמאל דוחה וגם את הימין המקרבת, כדי לעלות למעלה. מה אני מדבר על זה עכשיו? מה זה קשור עכשיו? רבותיי, הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני השתמש איתנו בשמאל דוחה וימין מקרבת. הימין המקרבת זה היה, אתה הורית לדעת כי אדוני הוא האלוהים, אין עוד מלבדו. הקדוש ברוך הוא קרא להם שבעה רקיעים והראה להם שאין עוד מלבדו. הראה להם שבעה רקיעים, הראה להם וואו איזה עולמות עליונים נוראים. נתן להם הנאות רוחניות ש, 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 שבטבע האדם צריך למות אם הוא יכיל אותם. אבל הם היו בדרגות רוחניות גבוהות, הם הגיעו כמעט ל-50 שערי קדושה. אבל כשהם הגיעו למעלה של נפשי יצא בדברו, דיבור של הקדוש ברוך הוא, הם מתו. אז חלק מהם המהרש"א אומר, כתוב, מלאכי צבאות ידודון ידודון. וכתוב נפשי יצא בדברו שמתו. שואל המהרש"א, רגע, תחליט, מתו או שמלאכי השרת יזיזו אותם? אומר המהרש"א, זה שניים. יש חלק שמתו, ויש חלק שמרוב פחד הלכו אחורה. אז מלאכי השרת צריכים לתפוס אותם שלא יפלו. טוב, אבל המדרגות שלהם היו גדולות מאוד מאוד. אבל הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל במעמד הר סיני ערימות, ערימות, טונות של טוב, טונות של תענוג. יפה. אז מי לא רוצה בורא עולם? מי לא רוצה תורה? מי לא רוצה להגיע לזה? אז מה הם אמרו? נעשה ונשמע. נעשה ונשמע. אבל אחרי זה, הקדוש ברוך הוא יודע שהאהבה מחזיקה מעמד. כל זמן האהבה, כל זמן שהכל בסדר. איך אמר לי פעם מישהו? כבוד הרב, דע לך, כבוד הרב. אמרתי לו, מה? וואלה, המצב שלי עם אשתי על הפנים. אמרתי לו, מה קרה? תדע לך, כבוד הרב, יש פתגם שאין כסף בבית, אהבה עפה מהחלון. זאת אומרת, מתי אוהבים? כל עוד יש כסף. הגמרא אומר, מה שהוא אומר, זה פתגם חילוני. אבל הגמרא קוראה לזה במשהו בדרך אחרת. הגמרא אומרת, השם גבולך שלום, חלב חיטים ישביעך. כל זמן שיש חיטים בבית, יש אהבה. כשחסר אוכל בבית, מתחיל קצת להיות בלגן. המאזן של הפרנסה
הוא מאזן שמאחד בין האיש לאישה, כי היא מרגישה שיש לה משענת, יש לה בעל. האישה נשענת על הבעל שלה, לא יעזור לאף אחד שום דבר. האישה נשענת על בעלה, כשהוא ראה שהוא לא משענת, אז מתערר לה, אז מתחיל הבלגן בבית. כן. רבותיי, בטח כל עוד אנחנו רואים שבאים לפתחו והרם הרות אלוקים וכולנו, בטח נעשה, נשמע, הכל בסדר. בוא נראה אותך שיסגרו את השמיים ויחזרו אותך לקרקע. בוא נראה אז. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח את המקל. מה זה המקל? כפה עליהם מר כגיגית. רבותיי, אתם יודעים מה זה כפה עליהם מר כגיגית? מישהו פעם חווה איום כזה? רבותיי, אתה עומד, כל מחנה ישראל, שלוש פרסאות, כל עם ישראל לומדים, ופתאום אתה רואה את הר סיני עולה באוויר והוא מעל הראש שלך. אתה מתנגד, זה יורד על כולכם. מישהו יכול להגיד לא? נעשה. זה אונס. מישהו יכול להגיד לא? לא יכול להגיד לא. אין לך תזוזה. למה צריך את שניהם? אמרנו נעשה ונשמע. זה לא יחזיק. רבותיי, תדעו לכם, זה לא יחזיק מעמד. אם אין לאדם יראה ביחד עם האהבה, זה לא יחזיק מעמד. אתה יכול לראות את אנשים, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא, כפר עליו. המניח תפילין? לא, לא, בארון, בארון. וזה פה כל זה. שומר שבת? לא, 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 לא. עזבו, זה שאמר איזה שהוא אוהב את הקדוש ברוך הוא, סתם בבל את המוח, אז בכלל אין לו אהבה אפילו. אבל אני מדבר אפילו אם תאמר, לאדם שיש לו אהבה, אם אין לו יראה, אין לו משהו שידחוף אותו קדימה. אהבה יראה, אהבה יראה, אהבה יראה, זה מקדם את האדם קדימה. כל אדם בעולם, תדעו לכם, גם מההורים, אדם צריך לאהוב את ההורים שלו, כבד את אביך ואת אמך, שזה האהבה, מצד שני שמו ואביו תיראו. תמיד יש את שני החלקים, הדיסטנס והחיבור. ברגע שזה נהיה יותר מדי מסטיק, יותר מדי אהבה, זה מאבד את הערך שלו. זה מאבד את הערך שלו. זה מתחיל חס ושלום להגיע לקטע של זלזול. ותראו מה הקדוש ברוך הוא אומר לאהרון הכהן אפילו. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, תגיד לאהרון הכהן, וידבר השם אל משה, החרימות שני בני אהרון, בקרבתם לפני השם וימותו. ואומר השם אל אהרון, ואומר השם למשה, מה תגיד לאהרון? דבר אל אהרון, ואל יבוא בכל עת אל הקודש, מבית לפרוכת. למה? כנס, צא, כנס, צא, כנס, צא. רבותיי, שאדם נכנס, יוצא, נכנס, יוצא, נכנס, יוצא, חברותא כלפי שמיא, מה אתה מרגיש שכשהוא חבר שלך נכנס, יוצא? אוי ואבוי, זה יכול לגרום לך לנזק. אתה לא תרגיש יראה. אין דבר כזה, ואל יבוא, בזאת יבוא אהרון אל הקודש. אתה רוצה לבוא, בפר בן בקר לחטאת, ואי לעולה, אתה לא יכול לבוא ככה. אדם נכנס לבית הכנסת. חז"ל אומרים, רבותיי, שבתי כנסיות ובתי מדרשות אין נוהגים בהם קלות ראש. זה נפסק להלכה בשולחן ערוך. אין מחשבים בהם חשבונות, חשבונות של מצווה מותר. אסור לעשות בהם כל מיני דברים, כפנדריה. מה זה כפנדריה? עד אם הקף נדרה, אהול בעה. במקום שאני אקיף את כל שורת הבתים, תראה איזה יופי, נכנס בבית כנסת מפה, הדלת האם קצרת לי את הדרך. הלו, מה, בית כנסת דרך קיצור? מה, אתה מסתול? מה יש? תדע לך, ברגע שאתה תרגיש את הבית כנסת דרך קיצור, אני מדבר מעבר, מעבר להלכה, אתה תרגיש את זה דרך קיצור, אתה מחר מוחרתיים תזלזל בבית הכנסת. אתה לא תרגיש במקום הזה שום דבר. אתה צריך לדעת שהמקום הזה מקודש לתורה ולתפילה. כל בית גדול שרף באש. חז"ל אומרים, מה זה כל בית גדול שרף באש? מה זה? בית שמגדלים בו תורה ויראת שמיים. זה נקרא בית כנסת. בתי כנסת ותרים ותרשות, קוראים לזה בית גדול. בית שמגדלים בו תורה ויראת שמיים. נכנס בפתח הזה, יוצא בפתח הזה, מה אתה עושה? אני עושה עיקוף, חותך. חותך. בית כנסת זה מתאים? לא מתאים. הוא רוצה עכשיו להיכנס, יש שמש בחוץ, יש שרב, הוא רוצה להיכנס, יש מזגן לבית כנסת. הוא אומר, וואו, תגיד לי, מה זה פה? יורד גשם, בוא ניכנס, נעמוד פה, יאללה, עד שיגמר הגשם. אסור, שולחן ערוך מפורש. בית כנסת זה לא מקום לדברים האלה. רוצה לקרוא למישהו, נכנס. בוא שנייה. מי יתיר לך להיכנס בפנים לקרוא למישהו? זה אסור. מה כתוב בשולחן ערוך? חכה. אם אתה רוצה לקנות למישהו, יש לך דרך. מה תעשה? כנס, תלמד איזה משהו, תלמד איזה פסוק, תלמד איזה הלכה. אם יודע לשנות לקרות קורא, אם יודע לשנות שונה, תלמד הלכה, תלמד משנה, תלמד פסוק. לא משנה. אם אתה לא יודע כלום,
אז לפחות תשב, תשב קצת, ואחרי זה תקום. כי אפילו לשבת בבית כנסת זה זכות שנאמר, אשרי יושב ובתך, הישיבה עצמה. אבל לבוא להיכנס, אלו זה בית כנסת, לא מתאים, לא שייך. זה גורם לאדם זלזול. תדעו לכם רבותיי, הדיסטנס הזה בקדושה שומר לך על האהבה ועל הכבוד שאתה תעשה עם הדבר הזה. רבותיי, תדעו לכם, מה ששומר לנו ורוכש לנו כבוד לתורה, זה גם האהבה הגדולה לתורה וזה גם הפחד מהתורה. זה הפחד הגדול גם מהתורה. כן, יש לאנשים דיסטנס מספר תורה. תראה, אנשים אפילו חילונים. מה קרה לך? אתה ליד ספר תורה, אתה נורמלי, מה אתה עושה? יש כזה, שמע, יש את הרגש הזה, אתה מבין את זה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. בתי כנסיות ובתי מדרשות לא נוגעים בהם קלות ראש. נכון? יורד גשם, אתה רוצה להיכנס? כנס, שב תלמד. זה בסדר. אז זה לא ניכר שנכנסת בשביל זה. ולהיכנס ולעמוד ולחכות ואז יוצא. זה אסור. זה אסור. זה דברים רבותיי שהם שולחן ערוך, זה לא איזה המצאה. כל אחד צריך לדעת. באנו לבית הכנסת, נשב נלמד. באנו לבית הכנסת, נשב נתפלד. אל תשב תפטפט עם החבר שלך. היראה שתהיה לך. אנחנו אומרים את זה בוידוי של רבנו ניסים ביום הכיפורים. מה אנחנו אומרים שם? דיברנו בשעת התפילה. ושכינה צועקת. אם אב אני, היה כבודי. ואם אדונים אני, היה מוראי. שמתם לב? כבוד, מורה. אם אני אבא, איפה הכבוד שלי? ואם אני אדון, איפה היראה? ומה אנחנו אומרים? כשברוך הוא, אבינו מלכנו. אבא, זה כבוד. מלך, מורה. תיזהר. זה צריכים לדעת. רב, אותו דבר. תלמידי חכמים. וזה הרגע בגלל חלטן שלא תיחווה. ומתחמם כנגד אורן של תלמידי חכמים. תתחמם באור שלהם. יש להם אש. תתחמם, תלמד, תורה וזה. אבל לפעמים מרוב שאתה מתחמם באורם, אז אתה מרגיש שהרב זה חבר שלך. אז אתה יכול לזרוק מילים לפעמים. ובזהיר גביר כחלטן שלא תיקווה, שנשיכתן נשיכת שועל, והקיצתה מקיצת הקרב, וחשב שזה צרף. הלו! כל דבר צריך לדעת אותה. גם את המרחקים שלו. רבותיי, צריכים לדעת, מעמד הר סיני זה הקניית מוסר ודרך חיים לכל החיים שלנו. כל מה שיהיה במעמד הר סיני, כל פרט שתסתכל בו, אתה תבין ממנו דרך חיים. והקדוש ברוך הוא לא סתם עשה את זה, רבותיי. עם ישראל אמר נעשה ונשמע. נכון, הוא יודע שזה להחזיק מעמד במציאות. כמה פעמים, רבותיי, אדם עובד, אוהב את השם, אבל אם זה היה רק מהאהבה, הוא היה חוטא. הוא בא ללכת לחתור. בוא נה, יש כל מיני תנורים למעלה. יש גיהנום. יש אנשים בעולם הזה. אז הוא מתחיל לפחד. מה יהיה? אני אחטא, אני אקבל עונש. הוא נרתע. אפילו בעולם שלנו. רבותיי, הגמרא אומרת, מסכת ברכות. לעולם הווה מתפלל בשלומה של מלכות. זאת אומרת, גם אם אתה ברגעה ברוסיה, לא יודע אפילו על ארץ ישראל. אתם יודעים, אני רוצה להגיד לכם משהו שבאמת מציק לי. יש אנשים שעושים הכללות. אחד הדברים הכי נוראים בעולם זה לעשות הכללות. השוטרים האלה רשעים, תראה מה הם עשו. למה אתה מדבר ככה? מה, כל השוטרים כאלה? אתה יודע כמה אנחנו חייבים לשוטרים? חבר'ה, בואו נדבר דוגרי, לשולחן. כמה אנחנו חייבים לשוטרים? מי מכוון לך את התנועה? מי עומד בשמש, בשרב, בחום, בזה, בכל מיני אירועים, בכל מיני זה? למי יש, אם יש לך בעיה, אתה לא מתקשר משטרה שיבוא לעזור לך? למה להגיד כאלה שטויות? זה שיש שוטרים שהלכו ועיקו ילד ועשו ויש שוטר מן הכלל, לא בגלל יוצאים מן הכלל, אני אעשה הכללה על כולם. למה? יש שוטרים טובים. אנחנו חייבים להם. לא נהיה כפויה טובה, נראה קליקויים על הפרצוף. זה בושה וכדימה לדבר כאלה דברים. זה לא נכון. יש אנשים שעושים, בוא נה, הם עושים תפקיד. הם עושרים נפש. הוא לפעמים רץ אחרי מחבל, הוא יכול להרוג אותו, הוא רץ בשבילך. למה תדבר כאלה? תדבר חס ושלום כאחד הנבלים. זה לא יפה, זה לא מתאים. הכללות. או לפעמים כל הרופאים, שקר, יש מלא רופאים טובים, מצילים חיי אדם. נכון, נכון, יש מצב שאצל הרבה רופאים, אני לא אגיד הרבה, שיש אצל רופאים מסוימים שהתקהל להם מחוש, התקהל להם מחוש של האחריות כלפי חיי אדם מרוב שהם רואים ומתעסקים. אנחנו גם אותם צריכים לדון לקו זכות ולדעת שהם מסכנים. הם לא מספיק חושבים, הם לא מספיק מתבוננים, הם מתבוננים, הם מגיע אחרת. אבל אי אפשר לעשות הכללות. היום לצערנו, כל הדתיים אוכלי חינם, כל הדתיים רשעים, כל הדתיים, כל הדתיים. הבן שלי, שם ישמעו אותו, רבי שמואל, אומר לי, רון קובי אמר שהמפלס של הכנרת השנה עלה. אבל עכשיו הוא מתחיל לרדת. למה? זה בגלל המקווה של הדתיים.
וזה גם בגלל המים שהדתיים משפריצים בחג השבועות. הנה, קודם כל מי שדתי לא משפריץ מים בחג השבועות כי זה אסור. מי שמשפריץ על החבר שלו מים בחג או בשבת עבר על איסור מחמס. זה אסור. אסור להשפריץ מים על בגדים של בן אדם. זה אסור. מי משפריץ מים? אתם בפעם האחרונה מחכים שאתה... ואומר שהמפלס כבר ירד. איך ירד? הם עוד לא השפריצו, החג עוד לא הגיע. רק השפריצו לו את המוח למהבול הזה. יש לו שם משהו דפוק בתוך הגולגולת. בסדר, השם ייתן לי רפואה שלמה. משהו נדפק לו. שם יעזור, יש לו שם סלילים שרופים. טוב. מקווה. אבל תגיד, כמה מים יש במקווה, כמה מים יש בבריכות. תגידו לי אתם. אתם יודעים כמה בריכות יש בארץ? זה לא לוקח את המים. הדתיים שהמקווה. אתם יודעים מה זה מזכיר לי? זה מזכיר לי את הסיפור עם האריה שבא ליער, וביער הייתה מגפה. חייבים לעשות תשובה, חייבים לעשות בדק בית. מי עשה פה אבל שיבוא ויתוודא? אז בא אריה אחר, אומר, אדוני המלך, אני גם, אני אגיד לך את האמת, אני עשיתי טעות, אני מתוודא, אני אכלתי בן אדם. לא ראה, היית רעב. בסדר, מה לעשות? היית רעב. בא אדום, אדוני המלך, אני אכלתי בן אדם. לא ראה. בא זאב, אדוני המלך, אני הלכתי, חטפתי כבשה מהבית שלו. לא ראה, היית רעב. בקיצור רבותיי, לכולם, היית רעב, היית שבע, היית מסכן, היית בטבח, אתה לא יודע מה, היית... בסוף רבותיי, אנחנו אומרים, נו, אבל מי עשה פה את הטעות? אז הכבשה באה ואומרת, אדוני המלך, הייתי רעבה, ולקחתי קש אחד מהקובייה שם בלי רשות. יימח שמך, שעד! אז זה הכבשה, כבשת הרש מסכנה, עליך, יעשו הכל, כולם בסדר. הדתיים בילו מים במקווה. מה קרה לך? הם טובלים אפילו. וכל אחד שיוצא מהמים הוא טבל, אז הוא לקח איתו קצת מים הביתה. וזה ממש, הכנרת ירדה שהם יצילנו. המצב חמור מאוד. וכל הדתיות טובלות, ואת תשאל, זה נורא והיום. תגיד לי, אנשים נפלו פה על השכל, מישהו פה התחלק על קליפה של בננה? מה הקשקושים האלה? תגידו לי אתם, מה הכללות האלה? מה הקשקושים האלה? מה בלבולי מוח האלה? יש מישהו שלא משתמש במים. אנשים לא ממלאים בריכות עשירים, יש להם בריכות בחצר, לא ממלאים. יש אנשים מהאקווריום שלהם בבית, בבריכה שאתה עושה לילדים שלך בחצר, לא יגיע לרבע מהאקווריום שלו. האקווריום שלו זה על כל הרצפה בבית, אתה יודע מה זה? זה תעלת סואץ יש לו שם. אז מה? מה מישהו שואל למה, כמה, איך ומה... מה הדברים האלה? שאנשים שוטפים מכוניות בחצר, אז מישהו אומר להם, למה? אנשים משקיעים עם ממטרות, מה הולך כאן? תגידו, כאילו, הכי מצחיק אותי זה, טוב, אום דומתם, בסדר. רון קובי ידוע, לא בקו השפיות. ידוע, בסדר. הולך כל היום מצלימה ככה, זה צריך רשפוז, בסדר. אבל אני אשאל אתכם שאלה יותר גדולה, איך אנחנו בולעים את השטויות האלה? זה הכי גרוע. איך אנחנו בולעים, אנשים רבותיי קוראים את הכתבות האלה, בולעים את השטויות האלה, את האבלים האלה בשקיקה. וואו וואו, שמעת מה הוא אמר? מה הוא אמר? מה הוא אמר? מי עומד פה? איזה חכם, איזה גאון? מה הוא אומר שם? רבותיי, אני אומר לכם, זה לא רק כאן. זה גם עלינו. אנחנו הרבה פעמים עושים הכללות, אלה גנבים ואלה שודדים ואלה רוצחים. זה לא נכון לדבר כך. אנחנו אסור לנו להגיד דברים כאלה. ההכללות האלה, רבותיי, זה לשון הרע על ציבור, על הרבה אנשים. זה אסור. ומה שאני אומר, רבותיי, זה תדעו לכם, שכל דבר צריך שיהיה לו סדר. והסדר, רבותיי, נוצר. הגמרא אומרת, לעולם הווה מתפלל בשלומה של מלכות. מי זה המלכות? לא ארץ ישראל. אפילו אתה גר בין גויים. חזל דיברו על זמנם. מי היה גר בארץ ישראל? הזמנם של גויים. אתה נמצא ברוסיה אפילו. רוסיה! קגיבי! אתה יודע מה זה? צריך להתפלל בשלומה של מלכות. למה? אומרים חזל שאלמלא מוראה של מלכות, איש את רעהו חיים בלעו. אם לא היה מוראה של מלכות, אחד היה בולע את השני. אם אין לאדם פחד, אם אין משטר, ממה הוא יפחד? למה שהוא לא יגנוב אותך? למה שהוא בר מינה לא יגנוב, לא יאנוס, לא ירצח? מה אכפת לו? בימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה, כל אחד עושה מה בא לו. אוי ואבוי לנו רבותי עולם בלי משטר. זה חורבן. אחד אוכל את השני, הגמרא אומרת על הפסוק. ותעש אדם כדגי הים. מה זה ותעש אדם כדגי הים? מה, אני דומה לדג? יש למישהו פה קסקסים? לא יודע, צנפירים? אין לנו. מה זה אדם כדגי הים? אומרת הגמרא.
מה דגים שבים גדול בולע את הקטן, אף בני האדם גדול בולע את הקטן. שמעתם? זה טבע של בן אדם. הוא רואה בן אדם קטן חלש, הוא הולך לבלוע אותו. יש תכונה הזאת אצל כל בעלי החיים. תראו, אפילו סוסי, אפילו לא יודע מה, בעלי חיים טורפים, אחד מבני מינם פצוע, הם יאכלו אותו. דגים, תראו דג פצוע, הם יאכלו אותו. זה טבע כזה בתוך הטבע, יאללה, מישהו חלש מחזקים אותו. אם לא היה מצב של שמירה, מצב של משטר, לא היה מצב של מקל, של מקל שרודה את העם, שוטרים הרודים את העם במקל כלשונו הקדוש של רשי, כלשונם של חז"ל, לא היה מישהו שמסתובב פה עם אקדח, מישהו עם מזיקים, מישהו שיכול להזוק אותך ולהכניס אותך בפנימה, לתוך הכלא, או במקרה יותר גרוע גם לצינוק, שלא תוכל גם לזוז. הלו בן אדם, אתה היית עושה הרבה שטויות. תדע לך שהפחד נותן לך הרבה כיוון בחיים. ותדעו לכם, כשאדם מפחד זה אומר שיש לו שכל. אדם שלא מפחד זה אומר שהוא לא נורמלי. אמרתי לכם, היה לי חבר, אז אבא שלו אמר לו, אתם יודעים שאלה כאלה אנשים, אל תעשו את זה, אני שונא שעושים את זה, דבר שאסור לעשות. לוקחים תינוק, זורקים את דבר ודוסי, דבר שאסור לעשות. סכנת נפשות. לא יודע, פתאום מישהו ידחוף אותך, פתאום ידפס לך היד. תינוק ייפול, תהרוג אותו, מה אתה עושה שטויות? היה פעם מקרה בר מינן נורא והיום. אני לא אשכח את זה בחיים שלי. לא זוכר לפני כמה. אולי הייתי אז בן 15, היה לה מישהו מוונטילטור מסתובב בתקרה, זרק את הילד, הוונטילטור הטיס לו את הילד. מה אתה עושה שטויות? מה אתה עושה שטויות? מה אתה עושה שטויות? בשביל מה הקשקושים האלה? מה זה ילד, זה משחק? מה זה כדור? אבל על כל פנים, רבותיי, אומר, ילד, תזרק אותו שהוא תינוק, הוא יורד חזרה, כמו שכתוב חדמה. לא כלום. יש קטע שהוא פתאום גודל, הוא עושה ככה. עכשיו הוא התחיל לקבל שכל. כל עוד הוא לא עושה כלום, הוא יורד כמו את הפחד. אבל אין עוד דעת. פתאום, אתה רואה, הוא מפחד? סימן שהוא מבין. רבותיי, תדעו לכם, מי שיש לו שכל מפחד מהקדוש ברוך הוא. מי שיש לו דעת מרגיש את הקדוש ברוך הוא בעולם ומפחד לחתור, מפחד לאכול בלי לברך, מפחד לאכול בלי נטילת ידיים, מפחד שיעבור על היום בלי, עליו יום בלי תפילין, מפחד לחלל שבת. כן, אני מפחד. לא צריך לפחד רק בגלל העונש. איך אני יצור קטן ודל, אפס מאופס, עובר על רצונו של מי שאמר והיה עולם? איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? בושה וכלימה. הוא יוצר אותי. בשנייה הזאת שאתה חוטא, הוא נותן לך אוויר. אתם חושבים על זה? אני אשאל אתכם שאלה, יש לך פה רובוט שאתה יצרת אותו, אתה רואה את הרובוט הולך לפרק לך את כל הגינה. בא אליך עוד מעט להוריד לך בוקס, מה אתה עושה? מנתק את הרובוט. לא נותן לו שנייה לנשום, עוד מביא מבוטה מרסק לו כל העבר. זה רובוט שיצא מכלל שליטה, זה הגולם שקם על יוצרות. רבותיי, האדם בא, עושה דברים נגד הבורא. מה הדבר הכי פשוט שקשה מהשם צריך לעשות? סוג לך את האף. זהו, אל תנשום. אתה רוצה לחטוא, תחטא בשבילך. ורבותיי, הקדוש ברוך הוא ממשיך לתת לאדם באותו שנייה שהוא חוטא אוויר, ריאות, לב, הכל זז. בוא, תעשה נגדי. אתם מבינים מה זה אין כאלוהינו? הגמרא אומרת על הפסוק, מי כמוך באלים השם, אל תקרא באלים, אלא מי כמוך באלמים השם, שאתה שומע חירופך ושותק. הקדוש ברוך הוא רואה אנשים מחרפים אותו. אתם יודעים כמה אנשים היום מחרפים את הקדוש ברוך הוא? יש לכם מושג? שקוראים תיגר על התורה של השם ועל השבת ועל כל דבר שבקדושה. והקדוש ברוך הוא מאריך ימיהם, מאריך אפה וגבה דילה. הוא נותן להם טוב לטוב ומטיב, טוב לטובים וטוב לרעים. לא יאמן כי יסופר. הקדוש ברוך הוא טוב בלי תנאים. אבל אנחנו מנצלים את זה הרבה פעמים חס ושלום לרע. אנחנו לפעמים מפרשים את זה שהקדוש ברוך הוא מעריך אף חס ושלום כחולשה. רבותיי, חלילה, זה חוסן. זה החוזק של הקדוש ברוך הוא. משגב לנו אלוהי יעקב סלע. זה משגב, זה סלע, זה חזק. לקדוש ברוך הוא יש כוח להעריך אף. הוא לא ממהר לאף מקום. אמרתי לכם, הקדוש ברוך הוא לא צריך למהר עם אף אחד. הוא לא צריך למהר כדי להתנקם מבן אדם, כדי להעניש אותו. אמרתי לכם, בני האדם, הם צריכים לנצל מומנט, מה שנקרא. תשמע, יש מומנט? תקל בברזל שהוא חם. מי יודע אם יהיה לך עוד הזדמנות להכות בו. אז הוא מנצל את המומנט הראשון שיש, הוא הולך מכה באותו אחד שהוא צריך להתנקם בו. הקדוש ברוך הוא לא צריך לנצל מומנטים. כל שנייה זה מומנט. מה, מישהו יכול לברוע ממנו? מתי שהוא רוצה, הוא סוגר לך את האף. אתה יכול להתחבות? מה תיסע לסין? ליפן? איפה נלך? לאן אפשר לברוע? אתה כל הזמן תחת חסותו, והוא יודע בדיוק איפה כל בן אדם נמצא, ואין לאן להסתתר.
לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, שלמעשה הפחד, המורה, בכל דבר, כל דבר ועניין, בחיי חברה, בחיי הורים, ילדים, בעל אישה אפילו. אישה צריכה להיות למורה מהבעל שלה, כן, פחד מבעלה. פחד ואהבה, שניים. דעו לכם, יש רק אהבה ואין לה אישה יראה מהבעל שלה, יש פה חיסרון. יש כאן חיסרון. בעל צריך להיות השולט. יש כאלה, יש סגולה. בחתונה, בחופה, שים עליה רגל. וזה מי שישים עליה רגל בחופה, הוא ישלוט. יש כאלה הורים מהבולים, אומרים לבת, תדרכי לו על הרגל. שהיא תשלוט עליו. אוי ואבוי רבותיי לאישה ששולט על הבעל שלה. היא חושבת, ההורים טיפשים, חושבים שזה טוב. אין יותר גרוע מאישה ששולט על הבעל שלה. אין, הגמרא אומרת, כל ההולך אחר עצת אשתו נופל בגיהנם. שמעתם את המילים? כל ההולך אחר עצת אשתו נופל בגיהנם. היא השולטת? יש היררכיה. יש אבא, יש אמא. כל אחד כבודו במקום המונח. אין דבר כזה, המילה הכי עלובה והכי מטורפת ששמעתי בחיים שלי, שוויון זכויות. רבותיי, תראו לעצמכם שהלב והריאות יעשו שוויון זכויות ושתם יעשו אותו עבודה. באותה שנייה אתה מת. מה שוויון זכויות? הראש יהיה ברגל שלך והרגל תעלה לראש. מה זה שוויון זכויות? למה אתה תהיה למעלה? בוא נחליף. פתאום אתה רואה את הראש שלך בתוך הנעל. מה אתם אומרים? שוגעים? מה זה שוויון זכויות? יש היררכיה. ראש, כתפיים, ידיים, חזה, יורדים למטה, בטן, רגליים, כפות רגליים, יש היררכיה. כל אחד יש את התפקיד שלו, ואף אחד לא יכול לבוא להגיד, התפקיד שלי גדול משלך. בלי כל אחד מכולם אי אפשר להחזיק מערכת. כל אחד חשוב במקומו. כל אחד ענק במקומו. לבוא לעשות עכשיו תחרות מי יותר חשוב, מי פחות חשוב. יש דבר כזה, רבותיי, אישה יותר חשובה, בעל יותר חשוב, שטויות והבלים. האישה היא עקרת הבית. שמור מה חזל אומרים, למה קוראים אישה עקרת הבית? כי היא עיקר הבית. היא עיקרו של בית. תראו מרן בשולחן ערוך, הלכות הדלקת נרות, מה מרן כותב? נרות שבת. האישה מדליקה נרות שבת ולא האיש. לא, לא, לא להתבלבל, יש כאלה חושבים, איש פטור מנרות שבת. אין דבר כזה, מה אם אתה גר לבד, אתה לא צריך נרות שבת? מה, אני אישה? מה זה הקשקוש הזה? מה זה שטויות האלה? כל אחד חייב להדליק נרות שבת. אם אין אף אחד בבית, אתה לבד בבית, ההורים נסו, אתה לבד, צריך להדליק נרות שבת. אתה גר לבד, צריך להדליק נרות שבת. מה זה קשור בכלל? אבל רבותיי, אם יש בעל ואישה, מי מדליק נרות שבת? האישה, ואסור לבעל לגנוב לה את המצווה. אומר מרן, אסור לגנוב את המצווה. למה? לפי שהיא עקרת הבית, היא עיקרו של בית, וכל ענייני הבית עליה, בשולים הכל, מגיע עלה הדלקת הנרות. יש היררכיה בהלכה. לאישה מגיע, אסור לך לקחת לה את זה. הפרשת חלה זה שלה. אתה לא יכול לקחת לה את זה. אז יש אישה טובה ואישה חכמה שפעם בשנה באה לבעל שלה, אמרת לבעלי כפר עליך. בוא, פעם בשנה תזכה, בוא תברך אתה על הפרשת חלה. כך כותב הבעל איש חי, יש מעלה שאישה תתן לבעלה לפחות בעשרת ימי תשובה. פעם בשנה עשה הפרשת חלה. נברך ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם לפני שמפריש. כל המצוות וברך עליהם עובר לעשייתה. מה זה עובר? קודם לעשייה. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם לפני שמפריש. להפריש חלה תרומה, לוקח מעט, לא צריך שיעור. שם אותו בתוך נייר כסף. ושם אותו לנש, שורף אותו, גמרו. קיימת מצוות עשה. דבר גדול ועצור. אבל לגנוב לאישה זה אסור. אז האישה היא עיקרו של בית. שוביניסטים. שוביניסט. נגיד, איפה המצאת את המילים הבלבולי במוח האלה? מה? היום, זה היום, אמרו, היום זה מצד הגאווה. המצד של הגאוותנים. היום. רבותיי, אנשים שבלבלו גבולות עולם. מבלבלים גבולות עולם. והכי נורא בעולם, רבותיי, זה שנותנים לדבר הזה לגיטימציה. ואנשים, מה יש להתגאות? אוקיי, אתה יודע מה, אתה יכול להגיד לי, אני מסכים איתם, אני לא יודע, גם אתה מדרוב, אבל לא משנה. מסכים איתם, להתגאות או לעשות מזה מצעד ומחולות. אתם יודעים מה הכי הרגיז את הקדוש, את משה רבנו? מתי משה רבנו שבר את הלוחות, אתם יודעים? לא קשורה שעבדו לעגל. לא! הם עבדו לעגל, הוא עדיין לא שבר את הלוחות, תקשיבו לזה. אתם יודעים מה הוא שבר? מתי הוא שבר? והיא כאשר ראה משה מה? העגל הוא מחולות. בואי נה, אתם גם חוטאים וגם שמחים? מה, אתם משוגעים? אתם רוקדים, עושים עבירה, שמחים? פום, אין לוחות, אין תורה, אתם לא נורמליים, לכו הביתה. רבותיי, לעשות עבירה ולרקוד, עושים מזה חגיגות, אתם השתגעתם.
מה אתם נותנים עכשיו לגיטימציה לכל מטורף להגיד, בואי אני נכנס לתוך המערכת הזאת, מה הולך כאן? אנחנו לא מבינים רבותיי, אנחנו לא מבינים שהמערכת של התורה היא מערכת משומנת היטב, כי זה לא בן אדם ממציא את זה. בן אדם ממציא לך מערכת חוקים, אז אחד דופק את השני, דברים יש בהם מלא סתירות, בשביל זה כל פעם יש תיקון חוק, תיקון חוק, תיקון חוק, תיקון חוק. מישהו פרה פעם ברא תיקון חוק בתורה? אחד ירים את האצבע שלו, יגיד לי, יראה לי פעם אחת שחזל אמרו תיקון חוק בתורה. תן לך מיליון דולר. לא אין לך תן לך מיליון דולר, אנחנו סוגרים את הספר התורה, הולכים הביתה. אין בעולם דבר כזה שאחד יבוא וישנה קוצו של להיות בתורה. מי שינסה לעשות את זה, הוא ימחק מדפי ההיסטוריה. אתם הבנתם על מה אני מדבר? אז יש לנו מערכת מדויקת. רבותיי, מערכת מדויקת. אז איש ואישה שזכו שכינה ביניהם, שכינה ביניהם, יש את היוד באיש ויש את ההי באישה. לכל אחד יש את החלק שלו. הוא קיבל אות יוד משמו של הקדוש ברוך הוא, את קיבלת אות ה, לך יש את המעלה שלך, מעלה שלך, ולא יש את המעלה שלו. אתה כבד אותה בתור אישה, התחלת לך בתור בעל. אתה לא תשבור את המילה שלה, לא תשבור את המילה שלך. ילדים צריכים אמא ואבא בבית. אמא! זה הרחמים, אין קץ. ואבא? זה המפחיד, מה לעשות? חכה אבא יבוא, חכה. הילד מסתלבט, פתאום שומע דפיקות. אמא, אני לא עשיתי כלום, נכון? אני לא עשיתי. אני כבר שנייה השתוללת, רק שמעת דפיקות, מה קרה? כל בשרון עשה חידודים, חידודים. חלולים, חלולים, גלוי וידוע. אחרי דם שלו לפרק אותו. אני מדבר לכם על היום. היום אבא שלו בא ומסתלבט על אבא שלו גם. פעם בימים שלנו, אבא בא הביתה, כולו הכי מבקש מאמא סליחה. אתה יודע, הוא מגיע, אתה מפרק את העצמות. עוד הוא בא מעבודה וכל זה, הכל עד פה עלה לו והוא חם לו וזה, ואיך שהוא נכנס. אתה יודע מה הוא עשה היום? אתה עומד ככה. אתה לא זז, אתה נהיה כפו. אתה יודע, היום פרקים לך את העצמות. היינו ילדים טובים בגלל זה, תדעו לכם. היה פחד מאבא. היום ילדים, אני שמעתי פה, בן אדם אחד בא אליי, אמר לי, הרב, נשוי, לא תגיד גרוש. אשתי אומרת לי, אשתי אומרת לבן שלי, תגיד לאבא מטומטם. תגיד לאבא כלב. תגיד לאבא יא חתיכת נבלה. אני הזדעזעתי. אמרתי לו, מה? אתה רציני? אומר לי, כן. אומר, וילד בא אליי. מה אני עושה? כשיש נאורים ושניהם מדברים באותה שפה ובאותו גובה, הילד מבין שאין לו באמצע לברוח בין הכיסאות. אמא! אבא לא מרשה לי לאכול גלידה. אז יש כאלה נשים, נו באמת, עזוב את הילד! תאכל, תאכל. אתם יודעים מה היא עשתה? היא שברה לאבא את כל המוסכמות שיש לו כוח בבית הזה. אבל ברגע שהאמא אומרת, מה אבא אמר לך? לא, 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 לא. אז תעשה מה שאבא אמר לך, הבנת? מה אתה בא אליי? אוף. ככה זה היה כשאני הייתי ילד. בחיים אני לא זוכר שאבא אמר לי מילה, ואמא אמרה לי, אין מצב. אבא אמר, אז מה אתה בא אליי? אבא אמר, אז תעשה. אופ. אלא, אין פה, אין הנחות, אין כלום. אבא ואמא אותו קול. אתם יודעים, הגמרא במסכת סנהדרין, פרק בן סורר ומורה. שם הגמרא אומרת, שבן סורר ומורה לא היה ולא נברא. לא היה ולא נברא, לא יכול להיות. למה יש לזה כל כך הרבה קריטריונים שהם לא יכולים להיות במציאות. לדוגמה, שימו לב מה הגמרא אומרת, לדוגמה. בן סורר ומורה אומרת הגמרא, כתוב, איננו שומע בקול אביו, כי אלה איש בן סורר ומורה, איננו שומע בקול אביו ובקול אמו, ויסרו אותו ולא ישמע עליהם. מה זה איננו שומע בקול אביו ובקול אמו? אומרת הגמרא, אין נעשה הבן הזה בן סורר ומורה, אלא אם כן, לאבא שלו ואמא שלו יש אותו גובה, אותו גובה, הם דומים אותו דבר, אותו פרצוף, וגם יש להם אותו קול. אז או שלאבא יש קול של אישה, או שלאישה יש קול של גבר. בואנה, בואנה, זה גודזילה, זה לא אמא. או שיש לך פה איזה אבא, בוא לפה, בואנה, זה אבא, זה סבבה, זה... איך זה מתחבר, תגידו, מה הולך כאן? זה לא הולך! אתם יודעים מה כתבו המפרשים? הם כתבו על זה דרך רמז. הם אמרו ככה, אם הקול של האבא ושל האמא לא זהה, זה מה שאנחנו אמרנו עכשיו, האבא אומר מילה אחת ואמא אומרת מילה שנייה. אמא אמרה לא, ואבא אומר, אני מרשה לך, לך. מה עשית?
זה נקרא, איננו שומע בקולנו, הקול שלהם לא זה. האמא אומרת לא, אבא אומר כן. אבא אומר כן, האמא אומרת לא. רבותיי, זה בית של חורבן. לילד כזה אין דין בין סורר ומורה, כי ההורים האלה סוררים והם לא יודעים להיות מורים בכלל. הם חורבן. איש ואישה צריכים אותו קול בבית. אותו, יש לך הערות על הבעל שלך, קריא אותו לפינה, דבר איתו. יש לך הערות על מה שהיא מנהיגה, קח אותה לפינה, דבר איתה. אתם יכולים לצאת שתיכם בהצהרה, אחר כך ביחד החוצה ולהגיד, החלטנו! זה כבר נשמע אחרת. החלטנו שאנחנו הפעם מבטרים לך. הילד מבין, בואי נה, יש פה מערכת, יש פה היררכיה, יש פה משטר, אפשר לעשות מה שרוצים. לך, אני אדבר עם אמא אחר כך. חורבן העולם. תרדה לך, הרסת את הבית שלך. אין דבר כזה. לא, זה לא רבתי. לא, אין. וגם אם אתה חושב שיש לך ב-100% תורה, אתה לא שובר. גם אם אתה חושב שהוא בא לך ב-100% תורה, אתה סותם את הפה שלך, אתה אומרת, הוא צודק, אבא תמיד צודק. אחר כך אני אדבר עם אבא, נראה, אולי נצליח לרקח אותו. זה מצוין. זה מעולה. אני אדבר עם אמא, אני ארקח אותה אולי. תשמע, דיברתי עם אמא, תיגש אליה, היא כבר תיתן לך את התוצאות של המשפט. לא בסדר. תדעו לכם שזה מדהים. אנשים לא מבינים, היום כולם יורים לעצמם ברגליים. למה הילד שלי נראה ככה? כי אבא שלו נראה כמו אורנגוטן, אז מה אתה מצפה שיצא? סיפרתי לכם פעם, שהיה פעם איזה מועל, פעשה ברית, אתם יודעים, עושים ברית מילה. ברוך אתה, השם, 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 צבנו על המילה. החיסור ביתו של אברהם אבינו, שחיינו כמעט הזמן הזה, מסוימים, חתך, עטף, סגר, תפילה לעני כי עטוף, הכל בסדר. ועוד הרב, ברכות, עמידה לברוכס. ועם לו כוס יין, וסגיב לו, וסברי מרנן, בורא פרי הגפן, ברוך אתה השם קרא אשר קידש ידיד מבטן, וחוק בשערו שם, וצאצא וחתן בעוד ברית קודש, על כן מסחר זרוע אל חי חלקנו, צריכנו צווה להציל. ברוך אתה השם קורא את הברית. אלוקינו אלוקי אבותינו קיים את הילד הזה, לאביו ולאמו יקרא שמו בישראל. הרב חכה, יקרא שמו בישראל. אבא שכח את השם. כמו בישראל. שמו בישראל. הרב רואה שהוא לא עונה, אומר, אברהם, הרב, יש לך רוח הקודש? איך ידעת שרציתי לקרוא לו אברהם? שכחתי את השם. אמר לו, תראה, אם האבא תרח, מה הפלא שהבן יהיה אברהם? מה אתה מצפה שיצא? אם אתה תרח, זה בטח אברהם, מה יכול להיות משהו אחר? תבין, הלו, אם אתה תרח, אל תצפה שיצא לך בן אחר. מה אתה משדר? זה מה אתה הולך לקבל. אנשים באים בטענות על מי? על מי? חנוך לנער על פי דרכו גם כי עסקים לאסור ממנה. יש צריך לדעת שיש את האהבה, יש את הליטוף, חייב המון אהבה, ימין, כמו שאמרנו, המון המון חיבוק. אבל צריך לדעת שמאידך, הוא לא מנצל את זה שמרוב שאוהבים אותי, אז אני יכול לעשות מה שאני רוצה. יש גם את המבט הזה המאיים, שהילד יודע, בואי נעוד מאוד רק לקבל פצצה, שהוא יודע איפה זה בא לו. לא, לא שבאמת אנחנו מרביצים. אנחנו לא מרביצים, אצלנו לא חמורים. אבא ואמא לא מרביצים מכות. מכות זה לחמורים, לא לבני אדם. ילד, אפשר לתת לו לפעמים? טק, בעדינות, טק. יש כאלה? תגיד לי מה זה? מה, אתה מפגר? אתם יודעים שסתירה בפרצוף יכולה לעשות בן אדם משוגע לכל החיים? מכה פה, כתוב בהלכה של סכנת נפשות. פה זה מכה של סכנת נפשות. מה אתה מרביץ לילד? בום, זה אסור! זה דברים שאסור לעשות אותם. רבותיי, מי שמרביץ מכעס, זה רוצח. אתה צריך קודם כל להיות מתון, ואז לבוא לילד אחרי שנרגעת, מה עשית ככה? אתה יודע, זה לא בסדר? תדע לך, מזה הוא יפקה. בעצם בבושה, הוא צריך לבכות מהבושה, לא מהכאב של המכה, אלא מהכאב של אבא כועס עליי. מזה הוא צריך לבכות? זה דרך של עולם. כך צריך להיראות בן אדם נורמלי. אני אומר לכם, אני פעם ראיתי עם הדבר, אני אגיד לכם, אני שבוע הייתי אתם מכירים את זה שאתה קורא משהו ושבוע יושב לך פה הצער הזה, הזעזוע? הייתי בישיבה שלי שהייתה ביהוד. זה היה בתוך בית כנסת, אתם יודעים, מי שמכיר את השיעור ביהוד. אז הרבה פעמים היו באים אנשים ועושים, אתם יודעים, בערב והיינו לומדים, אז פתאום היו באים ועושים השכרה, מביאים עוגות, והייתי נותן להם דברי תורה וכו'. אבא אחד, בן איזה 50, ג'לוב כזה. מכיר אותו שנים, ג'לוב ענק כזה. הבן שלו בן איזה 17. לא יודע, הוא ביקש ממנו משהו, והילד עשה איזה... הוא רץ אליו, בתוך הבית כנסת. אני אומר לכם, העוצמה של הבוקס הוא נתן לו לפנים, אם הוא מכניס את זה בקיר, הקיר עף.
אם הילד לא היה זז, הייתי רואה את הלסת שלו עפה לזימבבואה. בוא'נה, אני הסתכלתי, אני אמרתי, יא, תגיד, אתה מטומטם? מה אתה, זה מכה על מנת להרוג, מה הקטע? בוא'נה, כאילו, הוא רואה עכשיו מסך שחור, בוא'נה, זה הבן שלך היה מטומטם! אין שכל, אין כלום, אין לי פתיל, הפתיל שלי קצר, תגיד, מה אתה, גלגול של דינמיט, מה אתה מבלבל את המוח? לא, הולך כאן, רבותיי, ככה חיים, תגידו, ככה אפשר להקים חיים, להקים מדינה, תגידו, אתם זה רציני, זה יכול להיות. שליטה, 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 כשחויבו אותנו, מעמד הר סיני אמר לנו, תהיו, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. כהנים זה שרים, שר יש לו משמעת עצמית. קודם כל שהוא שר, קודם כל צריך לדעת שיש גינוני מלכות, יש מה עושים. אני יכול לעשות מה שכולם עושים. רבותיי, בן תוך אני יכול לעשות מה שכולם עושים, אני יכול לעשות מה שאני רוצה. אני מהווה דוגמה, אני צריך להיות יותר עדין, יותר רגוע, יותר לשלוט. אין מה לעשות. בחרת להיות אחד מומחה וגדול, אתה צריך להשקיע בעצמך. רבותיי, מעמד הר סיני היה מעמד מחייב. שמעתם את המילים האלה פעם? המעמד מחייב. יש לי מעמד של יהודי. יש לי מעמד של בן של מלך, יש לי מעמד של בן תורה, יש לי מעמד של ירא שמיים. אופה, זה כבר אומר שאני מישהו אחר. אני לא כמו כולם. אומרת הגמרא במסכת פסחים, אמר רב יוסף, אליו היומה. אם לא היום הזה של חג שבועות, כמה יוסף איקה בשוקה. יש מלא יוספים בשוק. יוסוף, יוסף, מלא. יש. מה הפך אותי להיות מישהו אחר? המעמד חייב אותי, מה? היום, היום הזה. מה יש ביום הזה? קיבלנו תורה. בלי תורה, רבותיי, מה אני שווה? יש מלא יוספים. מה הופך אותי לרב יוסף? מה הופך אותי לתלמיד חכם, לירא שמיים, למובדל ומורה מעם? אני מישהו אחר. אנשים מושפעים מכל מיני שטויות, אבל אני מחוץ, אני נמצא במצב של סטרילי, סטרילי, סטרילי. בית מדרש, רבותיי, זה סטריליות. תדעו לכם, רבותיי, יש חולים בר מינן ששמים אותם בחדר סטרילי. יודעים שהמצב מסוכן, כל חיידק יכול להזיק. מי שמבין בתורה, מבין רבותיי שהרחוב היום מלא חיידקים רוחניים נוראים. מה צריך? סטריליזציה. אתה יודע מה זה סטריליזציה? צריך לשבת בתוך חדר סגור, בתוך תיבת נוח, ולהיזהר מכל המבול הכפרני שיש בחוץ, מכל המבול של התינופת וכל התומעה שיש, שהשם יצילנו. שהשם יצילנו. תסתכלו, מדברים על בחירות. השבוע כבר נפל דבר בישראל. הדוקטור ליברמן, מה לעשות, הוא החליט להשמיד את נתניהו. הוא החליט שהוא לא יכול לחיות איתו, אז הוא אמר, תמות נפשו עם פלישתים. אמרתי לכם, בעזרת השם הוא לא יעבור את אחוז החסימה. זכות ארון הקודש, התורה הזאת לא יעבור. זכות חג השבועות, כל הקדושה של החג הזה, הוא לא יעבור את אחוז החסימה. לא יעבור. אבל אני אומר דבר אחד, רבותיי, תסתכלו, מה המוטו היום של כולם? מדינת הלכה, דתי, תגידי, מה אתם רוצים מאיתנו? ריבונו של עולם, מה אנחנו, מה חיינו, מה כוחנו, מה גבורתנו? מה הקטע הזה שאנחנו בפה של כולם ברמות כאלה של, כאילו אנחנו איזה שודדים ואויבים, מה הסיפור כאן? אלו הרי אתה, כל אחד מהאנשים האלה שבולעים את הצפרדעים האלה, המקולקלות, בולעים את השטויות האלה של כל הכתבים. אתם יודעים מה שכתב אומר, זה לא מעניין אותי. אז עוד אידיוט דיבר, אתה אומר, מרגיז אותי, אנשים בולעים את זה. הרי אתה ששומע את הכתב הזה, אתה שמה. ואתה מכניס את זה לראש שלך, מה אתה צוחק על דתיים? אתה בעצמך, הרי 95% מהעם הזה הולכים לבית הכנסת בכיפור. עושים קידושים, עושים זה, עושים ברית מילה לילדים. תגיד לי, אתה רציני? אתה הולך להילחם בתורה? אתה מבין מה אתה מדבר איתי? אם היה יראת שמיים לאנשים, רבותיי, היה להם פחד מהקדוש ברוך הוא. אבינו לי שאנשים היו פחדים לדבר על תורה. אתם יודעים מה גרם לאנשים לפתוח את הפה על גדולי תורה? ועל תורה? אין להם יראת שמיים. אין פחד. אולי יש להם אהבה לתורה. כן. אני יכול לתת לכם ראיות לזה. אני אשאל אתכם שאלה. אם היום אתה תלך ברחוב ויש הכנסת ספר תורה. ראיתם את זה הרבה פעמים שפתאום יש ברחוב יש הכנסת ספר תורה? אני ראיתי מקרים מלא. נהג אוטובוס, השאיר את האוטובוס דלוק, ירד, פתח את הדלתות, כל הנוסעים ירדו והם רוקדים עם הספר תורה. כל הרחוב עוצר. חילונים, קוקו, שרפן, גרביונים, מה שאתם רוצים, כולם רוקדים. אנשים עם קעקועים מפה ועד אחר כך. תן לי את הספר, תן לי. 200 שקל. מה אתה?
אתה משנה, הרים ספר, אתה משנה 200 שקל, 500, 2000. מה אתה, מה אתה עושה? אנשים באים לבית הכנסת ביום כיפור, רבותיי. יש כאלה עבריינים, עברייני צמרת. קונים ספר של קל נדרה, למה? רבנו ארי אמר שזה מעלה גדולה. עבריינים שומרים על דברי רבנו ארי, תבח שמולד, עבריינים מקובלים. אתם מבינים על מה אני מדבר אתכם? עבריין מקובל. מה קרה לך? אריזל. אריזל אמר, מה אתה גנוב? ואריזל אמר שמותר לגנוב? ואריזל אמר שמותר לקחת פרוטקשן ולרצוח? מה הוא אמר? 50,000. פתאום הוא קורא את מי שאומר 60. 76. נותן לו מבט, יעני, דיר בלק. ההוא 90. 150. רבותיי, 150, 200 ו-300 ו-400 וחצי מיליון שקל. פרטטים. מה הוא עושה? תגיד, אתה מפגר, אני אשאל אתכם שאלה. לוקח ספר, מה אתה סתום, אתה גם נהיה כסבל, מרים ספר, שם אותו שם, יאללה, עוף. גם לברכת שחיינו לא נותנים לו. למה מי שהוא יברך שחיינו בשבילו ימות אותו שנה? הוא שחיינו זה שהם איתנו, מה שחיינו? אז הרב מברך, כי הוא לא יוציא אותם את החובה. תגידו לי, אתם רציניים, על מה הוא מברך? אני אגיד לכם את האמת, רבותיי, שיהיה עבריין הכי גדול, בתוך הלב שלו יש לו תורה. הוא יודע שתורה זה טוב, הוא יודע שתורה זה קדוש, אבל מה אני אעשה שאני לא מסוגל? אז לפחות פעם בשנה אני אשלם לקדוש ברוך הוא איזה פרוטקשן גם. כך, אבל תהיה איתי בפעם הבאה שאני הולך להצמיד למישהו לגולגולת איזה אחד, אה? איי, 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 מה לעשות? אנחנו חיים בעולם כזה, אבל רבותיי, תדעו לכם שזה מראה את היופי של היהודי. הגמרא אומרת, שמו מילים של הגמרא, אפילו גנב שהולך לגנוב, מתפלל לקדוש ברוך הוא, תעזור לי שיצליח בגניבה. גמרא מפורשת. שם יחוד קודשיו ירחו שכינתם, תחילו רחים ורחים אתכם. הרי אני מוכן ומזומן לקיים מצוות מתן בסתר. הוא נותן לי, זה בסתר, הוא אפילו לא יודע שהוא נתן לי. תגיד לי, אתה, תעזור לי, בוא נשאו, אבא, אני חייב. זה לשם שמיים, מה, אני צריך, הילדים שלי צריכים לאכול, ריבונו של עולם. לא אוכלו, לא אוכלו. נברך שאכלנו משלו, הכל בסדר. אתם מבינים איך העולם שלנו הולך, אין מה לעשות, אין מה לעשות. אבל אנשים חיים, תדעו לכם, חיים ככה, חיים עם עיוות, אבל חיים. חיים עם עיוות, אבל חיים. אבל הם מאמינים במי שאמר והיה העולם, תדעו לכם, לכל יהודי יושב בסתר עליון. אבל מה זה התכחש לזה? תגיד לי, אבל אתה רציני, אתה הולך להצביע, או להיות, לבלוע את הצפרדעים המקולקלות האלה, שמוכרים לך בתקשורת על ציבור שלם של שומרי תורה ומצוות, וזה כולל אדמו"רים, וזה כולל רבנים. שמחר מוחרתיים חס ושלום, אם חלילה אתה תהיה חולה, בחולי הכי קטן, אתה תרוץ לרבנים האלה. ואני שואל, איך אתה הולך לרב כזה, שאתה אומר שהוא גנב ושקרן, והוא... תגידו לי, אתם רציני? מתי זה יכול להיות? אנחנו חיים בפרדוקס עד כדי כך, מה, אתה נורמלי? אתה הולך לאדם הזה, אתה עומד ליד הדלת, אתה מנשק לו את הידיים, אתה כולך עומד ברעדה בסילודין לידו, בואי נה, איזה קדושה, ואתה מדבר עליו, ואתה שומע את הלשון הרע, הוצאת שם רע, זה לא לשון רע, הוצאת שם רע שמדברים ברדיו על מי? על עובדי השם, על גדולי תורה. איך אין לך פחד מהקדוש ברוך הוא? איך אין לך פחד מהתורה? אל תגיעו במשיחי ובנביאי אל תראו. חז"ל אומרים, אל תגיעו במשיחי אלו תינוקות של בית רבן. ובנביאי אל תראו, מי זה? אלו התלמידי חכמים. רבותיי, תדעו לכם, מי שמתעסק עם תלמידי חכמים, אתם יודעים מה העונש שלו? הגמרא אומרת, מה העונש של מי שמלעיג על דברי חכמים? גמרא מסכת גיטין. אומרת הגמרא, כל המלעיג על דברי חכמים נידון בצוער רותחת. שמעתם מה שזה? אתם יודעים מה זה צוער רותחת? אתם יודעים, רבותיי, בר ועינן, כן, חוץ מכבודכם, מכבוד המקום ומכבודכם, אם יש עכשיו ביוב והכל מלא כל מיני חמין של מוצאי שבת. אתם יודעים מה זה? שם יש כל מיני גדולים, ענקים. תראו לעצמכם רק ליפול בתוך זה ככה, איך שזה. מה קורה לך? לא, זה רותח. אתם יודעים איזה ריח שזה רותח? לא חם, רותח. זה מבעבע. זאת אומרת, זה גם שורף וגם מזריח. זורקים אותך לפנים. אתה הלעגת על דברי חכמים? אין לך מקום יותר מתאים מאשר פה. שנאמר, ולהג הרבה
יגיעת בשר. להג הרבה, הוא הלהיג על דברי חכמים, צחק עליהם, יגיעת בשר, איזה דבר שמייגע בשרו של אדם, זו יצוער אותה אחת. כך גמרא, מסכת סנהדרין, אני לא ממציא גמרות, אני לא יודע בינתיים, לא הצלחתי עוד להמציא גמרא. אבל דברים זעזעים. תגיד לי, אתה לא מפחד? אתה מדבר על גדולי תורה, אתה מדבר על תלמידי חכמים, אתה מדבר על אלה שיושבים ועוסקים בתורה יומם ולילה? מה אתה? מה אתה? מה אתה? מה? אמרתי לכם כבר, למה הם לא עושים צבא? אין להם מה לעשות עם אלה שבצבא גם. על מה הטענות? הם לא משלמים מיסים, משלמים יותר ממך. אתה יודע כמה חרדים יש שעובדים? מלא, למה לא משלם מיסים? שאני קונה דברים, אני לא משלם מס. כל דבר שאתה קונה אתה משלם מס. מה אתה עושה שאני לא עושה? בוא תספר לי. מה? מה, אני לא מבין. על מה יצא הקצף? הדתיים הם אנסים. לא, תגיד לי אתה, מי לא הולך לים מעורב ולמי נפרד? תגיד לי, אני הולך לים מעורב או אתה? מי הולך לבריכה נפרדת ומעורבת? אני או אתה? מי האנס? מה אתם חושבים, רבותיי? אדם שמסתכל על אישה שאלו שלו גם נקרא נואף. אתה נואף? אתה בא אליי בטענות? מי עושה חתונה מעורבת? אני או אתה? ספר לי על זה. מי בורח מכל הדברים האלה? מי? ומי הולך אליהם בריש גלי? מי מדבר עם פה הכי מלוכלך יום ולילה על נשים, נשים, נשים? חרדים או שאינם? אני רוצה לשמוע שמי שפתח את הפה שלו יגיד לי את זה. ובסוף הכי מצחיק, רבותיי, הם עושים את כל העוולות ואת הדברים הכי נוראים. הם רוקדים עם אנשים שעושים מצעד גאווה לדברים הכי מעוותים בעולם, ובסוף אני אלס. בסוף אני החשוד. אתם יודעים, מי מישהו פה התריד איזה אישה? ויש מלא חילונים, דתי אחד, זהו בטוח, תביאו אותו. אני אומר לכם רבותיי, זה בדוק, תביאו אותו, זהו. למה? אבל דווקא זה האדם שהכי שומר על עצמו, הכי בורח מהדברים האלה. הוא אין לו טלוויזיה, אין לו אינטרנט, הוא לא מחזיק אייפון. למה הוא מפחד מהדברים האלה? יש לו יצר בדיוק כמוך, מה אתה חושב, שהוא לא אוהב נשים? אבל יש מישהו שלא אוהב נשים? כולם אוהבים נשים. אני אוהב נשים, כולם אוהבים נשים. רבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא, כולם. לכולם היה את היצר הזה, וגמרא בתן אפוטרופוס לעריות. אני אוהב נשים? בטח, אבל מה אני עושה? הגמרא אומרת, כל שעסקו עם הנשים סורו רע. אתם יודעים מה שזה? אדם שהעסק שלו עם נשים, מה, מי זה העסקו עם נשים? הגמרא אומרת, כאלה רוכלים, מוכרים פסמים לנשים. אומרת הגמרא, זה אנשים שסורם רע, הוא מתעסק עם נשים ובצרות. תדעו לכם רבותיי, מי שמתעסק עם נשים ובצרות. אז מה אנחנו עושים? אומרת, שמע אדוני, אני לא גיבור, ואני אומר לכם את האמת עוד פעם, זה לא שאני גיבור. בגלל שאני חלש ואני מכיר בחולשה שלי, אני לא מחזיק אייפון. אני אומר לכם את האמת, הנה פה ליד היכל אני נמצא. אם חס ושלום יהיה לי אייפון יומיים, אני מתערב אתכם שאני צולל, מלמעלה ועד למטה. ואני אעשה את כל העבירות שבעולם בר מינן. אבל אני לא מאמין בעצמי, לכן אני לא מחזיק את זה. לא מתעסק. כי אני יודע מה החולשה שלי, אני מכיר את עצמי. איזו חכם המכיר את מקומו. אני יודע שאני בן אדם. ואני יודע שיש לי רגשות. ואני יודע שיש לי צרים. ואני יודע כמה כוח גדול, כוח של משיכה לאישה, ומה זה יכול לגרום לי? אני אומר, סטופ, אני לא מגיע לשם. אני לא שם. לא רוצה אייפון, לא רוצה סרט, לא רוצה טלוויזיה, לא רוצה אינטרנט, לא רוצה שום דבר שקשור לזה. היום מישהו הביא לי, אני יודע, הייתי לספר, אמרתי לו, תביא לי את הטלפון, אני חייג לך, הוא רצה לדבר עם הבן שלי, רבי שמואל. תשמע, אני לא יודע, תשים לי, אני לא יודע איך מחייגים בדבר הזה, תשים לי איפה זה. הוא צחק, התעלף. אמרתי, ברוך השם שאני לא יודע, לא יודע מה זה הדבר הזה, לא רוצה גם לדעת. זה בשבילי רעל, לא צריך. תדעו לכם, אחים יקרים, הסקרנות הורגת. הסקרנות הורגת. יש מישהו בא, ראה חפץ חשוד. אני חייב לדעת מה יש בפנים. יש בפנים פצצה, אני חייב לבדוק אותה. אתה תבדוק אותך או שתבדוק לך את כל האיברים הפנימיים אחר כך? מה תבדוק אותה? מה? מת במילוי תפקידו, מסכן. הוא באמצע התפקיד מת. הוא רצה לבדוק, מסכן, אבל מת על קידושת שמו יתברך. חורבן העולם. למה צריך להיות כל דבר כזה סקרן? לחטט ולחטט ולחטט. רבותיי, כשיש פחד, תדעו לכם, פחד זה דבר טוב. מי שמספר לך שפחד זה דבר רע, משקר אותך. רבותיי, אנשים בלי פחד, תדעו לכם, בסוף מתים. פחד עוזר לך לחיות. מהפחד אתה לא תרד לכביש, מהפחד אתה תנהג יותר בזהירות, מהפחד אתה תנהג בכללי זהירות יותר. הפחד מחיה את האדם, תדעו לכם. אשרי האדם מפחד תמיד. אשרי האדם מפחד תמיד.
הגמרא אומרת, מה זה אשר אדם מפחד תמיד? מדברה, מצד אחד כתוב אשר אדם מפחד תמיד, מצד שני כתוב פחדו חטאים בציון. שמי שפחדן הוא חוטא, חוטא הוא פחדן. אומרת הגמרא, ההוא בדברי תורה כתיב. אדם צריך לפחד על דברי תורה, על יראת שמיים, להיות בפחד, לדעת. אז כל אחד מאיתנו רבותיי צריך לדעת שהפחד והאהבה, העירה והאהבה הן משלימות אחד את השני, בדיוק כמו שני הכנפיים. שימו לב, כנף זו, כנף הימנית דוחפת שמאלה. כנף השמאלית דוחפת ימינה. מי שאישית פעם סירה, יודע שאם אני עושה בצד ימין, אז אני פונה הפוך לכיוון הזה. אם אני עושה בצד הזה, אז אני פונה הפוך לכיוון הזה. כל יד הופכת, הולכת הפוך. דרך אגב, גם בראייה שלנו, אתם יודעים, עין ימין מעבירה לצד שמאל במוח. עין שמאל מעבירה לצד ימין במוח. לא יודע, הוא יודע מה זה הולך ב-X. משהו מטורף. אבל הכל הוא מדויק, כי הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לך, דע לך, הימין זה שמאל והשמאל זה ימין. תדע לך, יש כיוון בעולם הזה, תעשה ימינה, אתה תלך שמאלה, שמאלה ימינה, אבל ביחד בשניהם זה יוצא קו ישר. קח את המשותים ביחד, אתה הולך ישר. תעשה צד אחד, אתה הולך לשם. צד שני, אתה הולך לשם. מה החוכמה? שניים ביחד. שניים ביחד. שניים ביחד, קו ישר. שני כנפיים, קו ישר. כנף אחת זה לצד הזה, כנף אחת זה לצד הזה, שני כנפיים יחד, קו ישר. יראה ואהבה יחד, רבותיי, זה שלמות, זה עלייה ישרה. כל אחד מאיתנו יודע. רבותיי, חג שבועות מגיע, זמן מתן תורה מגיע, צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שתי כתרים נתת במעמד הר סיני. אחד כנגד נעשה ואחד כנגד נשמע. אחד כנגד נעשה ואחד כנגד נשמע. אני רוצה היום, ריבונו של עולם, תן לי שתי כתרים. אחד יראה ואחד אהבה. תן לי שתי המתנות האלה. תן לי יראה ממך, יראת שמיים, תן לי אהבה. אהבת השם. רבותיי, כשאנחנו נזכה לשני הדברים האלה, וואו, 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 מי יכול להתעסק איתנו? אתה נהיה מלאך בדמות אדם. אתה אולי נראה בגוף שלך אדם, אבל תפילה למשה, איש האלוהים. אתה כבר עולה למדרגה של איש האלוקים. זה העבודה שלנו, אחים יקרים. אני חושב שכל אחד ואחד מאיתנו, כשיוצא היום הביתה, להכנות לשבת וליום טוב, ומבין את גודל האחריות שלו, שברוך השם אנחנו זוכים ללכת מחיל לחיל, מקדושה לקדושה. מתחזקים מקדושה לקדושה. מקדושת שבת לקדושת יום טוב. משבת, שהיא מתנה גדולה שנתן לנו השם, ישמח משה במתנת חלקו, ויש לנו את מנה של השבת, ואז ממנה יוצאים למתנה הגדולה, שהיא מתנה, שהיא מתנת התורה. אז כל אחד צריך לדעת להיות שמח. ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו ובידענו לתורים ונתנו תורת אמת. ולהתחזק, ובעזרת השם יתברך הכי מקרים. לקבל תורה מחדש בשמחה ובססון. בלי שום זכר של אונס כלל ועיקר, מאהבה. לדעת שבלי תורה אני אבוד. בלי תורה אני מסתובב בעולם הזה בלי GPS. אתם יודעים רבותיי? אדם שנוסע היום בכביש, הוא לא מכיר כבישים, הוא לא אין לו GPS, אין לו Waze, הוא בצרות. נתיב אחד פספסת אח שלי היום, אחד. אתה יכול לטייל בכל המדינה, רק לא איפה שאתה צריך. עוד נתיב ועוד נתיב. אתם יודעים, לפעמים הוויז הוא נודניק, או ה-GPS. בפנייה הבאה פני ימינה. עוד 200 מטר פני ימינה. עוד 150 מטר פני ימינה. שתוק כבר! על אבא שלך. שמעתי, מה אני, דמבל, שתוק. אתה יודע למה הוא חוזר וחוזר? כי הוא רוצה להזהיר אותך. דע לך אם אתה לא תשמע בקולי. והיה אם לא תשמעו בקולי. והלכתם עם מיקרי. אתה תעשה מה שאתה רוצה. אני אדע לך, אם אתה עובר את הפנייה הזאת, אתה לא יודע מה זה חישוב מסלול מחדש. עבודה יש אנשים יגיעו לשמיים, יגידו להם חישוב מסלול מחדש, גלגולה שלי. תעית בדרך. חישוב, פתאום אתה שומע את הכל המעצבן הזה, אתה מגיע לשמיים, חישוב מסלול מחדש. עוד צלטה. קפוץ למטה. מה הגעת לפה, יא אהבל? מה עשית? לא יודע כלום, תעשה עוד סיבוב. למען לא נבוש ולא ניקלם ולא ניקשה לעולם ועד, נזכה בקרוב לגאולה אמיתית והשלמה.